סליחה חבר, עליי והקודם קרס משום מה, זה מושג למה, בכלל. שנייה, התקשרו עליי, ראה, חבר'ה, אני משתיק את עצמי, כן? עד שאנחנו נכנסים לפורטיים. בלון, לא מדוע מכניס טלפון. מכתב פתקנטרית. הלו. מה זה אחר הזה? לא מדוע נתן לי לדבר. תפאק. שלחתי לו, שיכנס. הלו, יש לי... הלו, יש לי דבר שזה לא מדבר. יש לי בעיה שזה לא מדבר לי. למה לא מדבר? למה? סתום את הפה. יש לך. מה אומר את האמת? איפה האמת? תגיד לה מי שישים בו. אם אתם לא שומעים אותי במשחק, דברו איתי, טוב? ביי. אני כיפה כחולה. איזה שילוב מכוער עשיתי, אני אמר לכם. וואי. I want to fly again I'm when I come to you. Ooh, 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 ooh. I can't run.
וואו, חבר'ה. אחרי שהייתי שקט רגע, עשיתי לו. תשמעו, האקדח החדש הזה אצלי עכשיו, הוא בידי. אם הוא בידי, שקרו, כל המשחק מת. אני כבר אומר לך. רק הוא הביל אותי, חבר'ה. הוא למד את המוביל בצ'אט. איך לא פגעתי בו, איזה גרוע לי. חיים חבר'ה! זה טמבל. אני אמרתי להם, אני תסתיק אותי שאני מהדבר. אף אחד לא רוצה להקשיב לי כבר. עוד אחד. כל מי שאני מתעסק איתי, שאני עם הנשק כזה, גם הוא. הבאת? אני תפסתי על עצמי היום כבר. מה הוא עושה? אני לא מוכן להפיל. מה הוא עושה, אחי? הוא שבל לי, אני מוכן להפיל. אני זומבי כאן.
Vay vay, ne oluyor sen şey? Top, bana da bu ne yapalım? Salim. Mahi. Çıkan bir boyun var ya mı? Mehmet. Hey. Vay vay. Hı? Madam mı? Abi selam şey bu. Hadi benim için akrab insan kazanıp da ben çıkın yapayım. אני 39. שלוש. תגיד לעמית שיורים בנו. ותגיד לו שזה מכיוון 330. הוא פגע בי. תגיד לו גם שיש בבוטקה. תגיד לעמי שאני צריך כדורים לרוקט. לרוקט, רוקט! אייל, אתה מנסה לחבל לנו במשחק? תגיד לעמי שיורים בנו מאחורה! מציקים! יואו! מכל מקום! שומע אתכם. אחי, למה לא... אריאל, למה לא... מה? לא יודע, לא הצלחתי. היה לי מגוון ליד שלא שמעתם אותי ואני לא שמעתי אתכם גם. שימו לב. איזה כנפיים יפות.
الو اريل. כן. אריאל, קניתי את זה, מה אתה אומר? מה לי? עד שאתה מגיע? לא, לא, למה? דו. אבל לא ידעתי שג'קו חזר. חזר. יש, אז הוא בטח גם חזר לחנות ב-Save the World. יו, עומי, תראה את זה יפה. יוצא רדי כבר. תראה את זה יפה. וואו, זה נראה גדול עליו האמת. תעשה אבל רדי. שנייה, אני מוכר עיצובים. תשים דיפול, אני שם עכשיו דיפול. זה אוקיוס, אנטי אוקיינוס, אני אוויר. היי, שוב. אבל אני גם יכול להיות בלק נייט. אני מה זאת אומרת לא קרוב? אמי, איך אתה מדבר אליי? חתיכת ילד מנהיק. יש לך מה... גם ג'ון וויק זה שונה. יואו, אין לי נצק! לא, אני שונן איתך! ילד מציק, לאן אתה הולך? מדרבן אותי מכל מקום, אני הולך לפה, אני הולך לסם, אני הולך לפה. איזה ילד מנה יש לך, אין לי נשק! ולי! תלך לפה, תלך לסם, לסמתי, לזה. בסבתא שלך, שטור. אין מקום, מדרבן אותי. אני לא מדבר איתך יותר, מה אתה בכלל מגיע לי באוגר? היי, אני שם אותו על הגב שלי!
Jag ser mot jag lägger av sin liv. אריאל, מה זה המקום הזה? אריאל! מה? מה זה המקום הזה? מקום. לא מאמין לי אף אחד מכם. אריאל תמיד אומר אם אני תסכים. אם הוא יאמר שהוא קפץ מהגג ואומר... אם הוא יאמר לי את זה, אז כאילו, זה לא הגיוני. הוא אמר לי את זה. אם הוא אמר לי את זה, אז איך הוא קפץ מהגג אם הוא אמר לי שהוא קפץ מהגג? אם הוא קפץ מהגג, הוא קפץ מהגג. אין לו. אני לא אוהב בטטה. לא יודע. מגיע לך יד, מגיע לך, שופו, כלב טוב. אהו גדר טוב. איזה קטע.
וואי, אי, אני זוכר לי שלוש מה? אבל פעם היה לזה כוונת. כן, הוא לא היה כזה טוב. יש לי כל הלוט לג'נדרי חוץ משתיים. אריאל, אתה קלטת? מה? כל הלוט שלי, וואו, זה רחוק. כל הלוט שלי לג'נדרי. אני לא לוקח את הדומים. לא רגילה. אני צריך ללכת. כן, רגע. אני לא יכול להתחשב בו. יש לי זום. אז מה, אבל זה רק עשר. זה לא עמוד של הצליחה, זה בכל מקום. לא, זה לא באג, זה לא חדש, זה פשוט באג. אבל זה באמת שזה לא חפר. טמבל בסדר אייל אומר שאתה אוכל לא זה תביא רגע את יד.
מה זה...